צהריים טובים. האמת שלא, מה שקורה בקבוצה שלנו, נראה לי יותר הגיוני שנתחיל בשאלות, מאשר שאני אעשה את זה. כן, בואו נתחיל לבקר. טוב, אז אני אנסה באמת לקצר גם כדי להשאיר זמן ליעקב, וגם שיהיה ביחד אפשרות לפחות לשאלות, אני לא יודע אם אני אצליח לענות עליהן. התוצר של הדברים שאני אנסה לדבר עליהם עכשיו, הוא בעצם תוצרה של אי-הבנה, אבל אי-הבנה מבורכת. בהתחלה כשדיברתי עם בני על הנושא של הכנס ומה מצופה, אז חשבתי שמצופה שאני אדבר על היחס בין משפט הקהילה לבין משפט המדינה. לא חשבתי בכלל לרגע שזה אמור להיות קשור לעניין מה שנקרא ערכאות של גויים, אבל אז פתאום התברר לי שהציפייה היא שאני מדבר על ערכאות של גויים. אני התחלתי לחשוב על היחס בין משפט הקהילה ומשפט המדינה. החיבור הזה, ההבנה הזאת, היא מבורכת בהקשר הזה, שזה רענן לי את המחשבה, אני מקווה שזה רענן לי את המחשבה, לחשוב מחדש על הסוגיה הזאת של ערכאות של גויים, מתוך נקודת מבט של היחס בין משפט הקהילה לבין משפט המדינה. כלומר, איך הקהילה, על רקע דפוסי המשפט הקהילתי שלה, ומה שקשור בהם, איך היא מסתכלת על בתי המשפט של המדינה, שם ואחרי זה כאן, בהקשר הזה של ערכאות של גויים. אז נגיד כמה מילים קצרות קודם כל על המאפיינים הבסיסיים של משפט הקהילה. כמובן, זה הכללות גסות, כי כמו שכולם יודעים, לא הרי קהילות באשכנז כהרי קהילות בספרד, ולא הרי, למשל, באשכנז המאה ה-11 כמאה ה-13, שזה הודשו כמה וכמה מחקרים בעיקר אחרים היסטוריים. אבל בכל זאת, כשמנסים לחלץ מאפיינים שהם מייצגים באופן בולט משפט קהילה, אז יש שלושה מאפיינים כאלה, בולטים. מאפיין אחד הוא, קודם כל נתחיל במאפיינים הנורמטיביים. מבחינה נורמטיבית, המאפיין האחד, כפי שראיתם, זה שהדין איננו בהכרח דין התורה. כלומר, יש איזו תפיסה שמתחילה ברמב"ן, כן, קיבלנו את זה קודם, בית המדרש הרמב"ני, רמב"ן, רשב"א, דרשות הר"ן, עד לאברבנאל ועוד, כלומר, ציר שלם שבעצם תופס את זה שיש את דין התורה ויש את מה שהרמב"ן קורא הנהגות ואישור המדינות, ומה שהרשב"א גם כן בצורה דומה, מי שעומד על תיקוני המדינה, אם עודן על הדינים הכתובים בתורה וכו'. זאת אומרת שאפשר, אולי גם צריך, כשעושים משפט הקהילה, לעשות לא בהכרח לפי דין התורה, שלא לפי דין התורה. אז זה מאפיין אחד. יש מאפיין שני, שזה המאפיין של המקומיות, כלומר, התחולה של משפט הקהילה היא תחולה פנימית לתוך הקהילה עצמה, וקהילה אחת איננה יכולה לחייב את חברתה. את זה אנחנו רואים בין באשכנז כבר בתחילת ארגון הקהילות, בתשובת רבי יוסף טובל כבר במאה ה-11, ואחר כך רואים חזרה על זה גם באשכנז, גם בספרד. הרעיון הזה שאומר שמשפט הקהילה הוא מוגבל לעצמה, היא לא יכולה להטיל חובות על חברתה, אלא אם מדובר במה שבית תשובת רבי יוסף טובלם נקרא רידוי עבירות, כלומר בצד של איסוע, שאז רבי יוסף טובלם אומר, יש פה דין ערבות. ואז מדין ערבות אני ערב כלפי אחרים, ולכן יש לי גם יכולת לאכוף עליהם הוראות שהן הוראות מקומיות, הן בעצם לא מקומיות, כי הן נוגעות לעם ישראל, הן לא נוגעות לקהילה. אבל בגדול יש מאפיין של מקומיות, יש מאפיין שלישי שלגביו בוודאי שיש התפתחות, זה המאפיין הזה של השוויון או האינטרס הציבורי לעומת אינטרסים של ליטו, של קבוצות כוח, איך בעצם משפט הקהילה מופעל. אז פה יש ויכוח אמנם בין ההיסטוריונים, אבל אני נוטה לקבל את דעת גרוסמן בעניין הזה, שבראשית ארגון הקהילה במאה ה-11, שנים מסוימים של המאה ה-12 גם כן,
הואיל והארגון הזה היה ארגון עוברי וצעיר אחר כך, שבעצם בעלי הכוח הם אלה שהקימו אותו, אז הם גם אלו ששלטו בו, ולכן באמת במקרים רבים משפט הקהילה לא ביטא את האינטרסים של הכלל, או כמו שגרוסמן קורא לזה כלל ישראל, אלא דווקא הוא ביטא אינטרסים פרטיקולריסטיים. אחת הדוגמאות שמובאות כאן זה הדוגמה של חרם היישוב, זאת אומרת אותו ניסיון להגביל בחור חדש שהגיע לשכונה, שבעצם אולי יכול לעסוק בכל מיני עיסוקים, שזה פוגע בעיסוקים של בני הקהילה הקודמים. אז באמת יש כאלו שצידדו בחרם היישוב, שמופיע כאן בתשובת מרם מרוטנבורג, אז רבינו תם ובעקבותיו, זה כמובן שלב יותר מאוחר, אז התנגדו לחרם היישוב, ושוב, לדעת גרוסמן זה משקף את המעברים אולי שהקהילה עשתה בעניין הזה, אבל בכל אופן, בלי ספק, היו מקומות מסוימים, תקופות מסוימות, שבהם המשפט הקהילתי לא התנהל כמשפט שוויוני, אלא כמשפט שבו בעלי אינטרסים, קבוצות כוח, מכתיבים את הדין כלפי האחרים. בכל אופן, יש מאפיינים נורמטיביים ייחודיים בהקשר הזה למשפט הקהילה. יש גם מאפיינים מוסדיים, שוב, לא נדבר על זה, אי אפשר בעצם לדבר על זה בהכללה, אבל אנחנו יכולים לראות שבתי המשפט של הקהילה במקרים רבים הם לא מאוישים על ידי תלמידי חכמים, כלומר זה לא בתי דין רבניים, אלא בעצם מי שמפעילים אותם זה הברורים, הג'מה, עוד כל מיני ביטויים כאלה שאנחנו מכירים אותם, טובי העיר, שזה בעצם חזרה לספרות חז"ל בהקשר הזה, רואים אותם כאפוטרופסים, פרנסים, אפוטרופסים וכן הלאה, יש אוסף של דיונים ותשובות שאפשר לראות את זה גם בדברי ספר החינוך במצוות מינוי שופטים שמופיעים כאן בעמוד 104. בכל אופן, הערכאות, לא רק שמבחינה נורמטיבית הן לא דנות לפי דין תורה, אלא גם הדיינים עצמם הם דיינים שאינם בני תורה, במובן זה שלפעמים הם ממש לא יודעים את הדין, או שהם יודעים אותו באופן חלקי ביותר. שוב צריך להיות זהירים בעניין הזה, אבל זו תופעה רווחת בבתי המשפט הקהילתיים. בסך הכל אפשר לומר שאם אנחנו מסתכלים על ימי הביניים, אז יהודי חי בעצם תחת שלוש מערכות נורמטיביות ותחת שלוש מערכות מוסדיות במקביל. זאת אומרת, יש לו את דין התורה, כנגד זאת בהקשר המוסדי יש בתי דין רבניים, יש את משפט הקהילה, ובהקשר הזה את בתי המשפט הקהילתיים, ויש כמובן את דין המדינה, דינא דמלכותא, ואת בתי המשפט של המדינה או של האזור או המדינה שבו אותו יהודי חי. ובאמת השאלה העיקרית היא כמובן מהו היחס בין משפט הקהילה לבין משפט המדינה. אז פקטור אחד שצריך לקחת אותו בחשבון ככל שנתקדם ונגיע בסוף אני מקווה למדינת ישראל, אז הוא הפקטור הזה של מה בעצם עושה המשפט הקהילתי, מה המאפיינים שלו, ועל הרקע הזה איך המשפט הקהילתי התייחס למשפט המדינה. כלומר, ככל שהוא משפט חזק יותר, אז הוא צריך פחות את משפט המדינה. ככל שהוא חלש יותר, יהיה לו יותר צורך במשפט המדינה, כפי שננסה לראות בהמשך. פקטור שני זה פקטור של מערכות יחסים. כלומר, מערכות היחסים שיש בין הקהילה לבין המדינה, כמובן לא נפתח את זה להקשר הרחב, אלא איך ההקשר הרחב בסוף מתנקז להקשר המשפטי. בנקודה הזאת אני שוב רוצה להצביע על מגמות, זה בשום אופן לא מדויק, אבל יש הבדל, אני חושב, בעניין הזה בין אשכנז לבין ספרד. אני למשל אקרא את המכות, שמואל שילה כבר בעצם התחיל לפתח את הכיוון הזה, אבל משום מה הוא לא הלך עם זה הלאה. הניסוחים, כלומר, אין מחלוקת שדינא דמלכותא דינא. גם באשכנז מקבלים את זה, גם בספרד מקבלים את זה, זה ברור. אבל יש הבדל בהנמקות, או לפחות ברוח הנושבת מן ההנמקות, בין האופן שבו הדברים מוצגים בעיקר בגרמניה, בין הדברים שבו הדברים מוצגים בספרד. אז למשל, אם אני
לוקח כאן את ההנמקה של... בהתחלה זה מופיע בדברי בעל הירים, רבי אליעזר ממץ, אחת אחרי שבת נערם מרוטנבורג. אני קורא למשל, זה לא נמצא בקובץ המקורות, אני קורא את דברי רבי אליעזר ממץ, היינו טעם דדיני דינה, שהארץ שלו היא, ואין רשאי אדם שיעמוד בארצו אם לא במצוותו. וכמו שאחר כך מפתח את זה המערם מרוטנבורג, הוא מסביר למה דינא דמלכותא צריך לחול, אז הוא כותב, אחא העיר של השר, למי שהוא חפץ נותן רשות, ולמי שאינו שווה לפניו, יכול לעכב עליו אפילו דריסת רגל. זאת אומרת, יש פה יחס של כוח בין ה... כמעט כוח טירני, בין המנהיג המקומי לבין הקהילה בכלל, האזרחים והקהילה היהודית בפרט, ולכן תחת הכוח הזה הקהילה היהודית חייבת לקבל את דין המדינה. על הרקע הזה, מה? זה מתמצא של שמואל מחופני, כשמואל שלו היא, ולכן צריך להתחיל פה כמה. בכל אופן, אני לא מכיר את זה, אבל זה מתחדד, הקו הזה נקודה בגרמניה לפחות. מה? אחר כך זה מובא בשם, גם בשמם של בעלי התוספות, כן. אבל הנימוק הזה מתחיל באמת בגרמניה, ועל הרקע הזה באמת מתפתח אצל חכמי אשכנז, פה כבר אפשר להגיד באופן רחב יותר, גם אצל בעלי התוספות, התפיסה הזאת שאומרת שדינה דמלכות הדינה, אבל לא דינה דמלכה דינה. זאת אומרת, צריך להיזהר מזה שהמלך, מכיוון שמדובר ביחסים טירניים, ביחסי כוח, אז לא יכול להיות שאנחנו נקבל כל הוראה של המלך, ולכן צריך באיזשהו אופן להגמיש את זה, או לבלום את הזעזועים של מושג המלך באמצעות המלכותא, באמצעות דינא דמלכותא. אז זה נקודות שאנחנו מכירים אותן. בספרד לעומת זאת, כן, אם ניקח למשל את הרמב״ם, שהלכו בעקבותיו, הרבה הלכו בעקבותיו בספרד, אז הרמב״ם כידוע מנסח את הניסוח האחר, הרמב״ם לא מדבר על יחסי כוח, אלא דווקא על יחסי הסכמה. הוא מדבר על זה שהסכימו עליו בני אותה הארץ וסמכה דעתם שהוא אדוניהם והם לא עבדים. כלומר, יש יחסי הסכמה, והרמב״ם באמת לוקח את זה למקום השני, שדין, הרמב״ם חוזר בכמה וכמה מקומות, גם בהלכה הזאת, שדין המלך דינו. הרמב״ם ידע היטב לתרגם את הכלל בארמית לעברית, אבל בחר שלא לתרגם אותו לדינא דמלכותא, אלא לדין המלך דינו. בכל אופן, אני חושב שמקופלים פה באיזושהי מידה, מערכות יחסים... יש טעם דומה גם בשם הרשב"ם. הרשב"ם הרי יש לו טעם דומה מאוד לרמב"ם, לדין הדמלכותא. כן, אמרתי, הרמב"ם ובעקבותיו. הרשב"ם. הרשב"ם, כן, נכון. שבצרפת, נכון, צודק, נכון, בצרפת יש... אני לא מסכים שזה הרמב"ם, אבל אתה צודק שיש נימות יותר רכות. בצרפת בוודאי שיש נימות יותר רכות. אני בכוונה אמרתי גרמני, כן. כן, אז זה כמובן, אז זה קשור גם לתפיסות הפאודליות, גם לשאלה אם יש שלטון ריכוזי או שלטון מקומי של כל מיני נסיכים שמשתלטים על אזורים מסוימים וכובשים תחת רגליהם את נתיניהם וכן הלאה, אבל בכל אופן זה ברור שמערכות היחסים בין הקהילה לבין המדינה משפיעות בסופו של דבר גם על האופן שבו הקהילה תראה בהקשר הזה את חוק המדינה. אני בהמשך אנסה להראות שזה גם משפיע לא רק על חוק המדינה, אלא כמובן גם על היחס לבתי המשפט. כלומר, גם ההנמקות, איך הקהילה רואה את משפט המדינה, את בתי המשפט של המדינה, הם גם כן, אני חושב, מושפעות מהעניין הזה של מערכות היחסים. אז זה פקטור שני, שצריך לקחת אותו בחשבון. אולי צריך להזכיר כמובן בהקשר הזה, שמערכות היחסים כמובן גוזרות גם היבטים נורמטיביים, כמו למשל היקף של האוטונומיה שניתן לבתי המשפט. זאת אומרת, כן, כולנו יודעים שבספרד האוטונומיה עד שלבים מסוימים, אבל בספרד האוטונומיה היא רחבה יחסית, רחבה לעונשי גוף, כולל לעונשי מוות עד שלב מסוים. כן, מוכרת תשובת הרשב"ם בהקשר הזה, כשהוא מגיע מגרמניה לפה, אני לא מאמין למראה עיניו. הוא רוצה פתאום שיש פה עונשי מוות, הוא לא יודע איך לטפל בזה. הבן שלו, יהודה בן הראש, כבר נמצא בסביבה אחרת, יש לו שתי תשובות שאתה רואה שזה בא ממקום אחר. אבל בכל אופן, באשכנז אפשר לומר שהאוטונומיה היא מוגבלת יותר,
בספרד, בתקופות מסוימות, לפחות בתקופות נרחבות, האוטונומיה היא רחבה יותר, וזה בהחלט פונקציה גם של מערכות היחסים. כלומר, האם יש שלטון גתר, שלטון ריכוזי, או שיש שלטון מקומי, האם השלטון המקומי הוא שלטון רודה, או שהשלטון הזה הוא שלטון יותר משחרר, מאפשר אוטונומיות וכדומה, אבל ברור שזאת גם, זה גם פקטור משמעותי שמשפיע בסופו של דבר על האופן שבו הקהילה, או משפט הקהילה, התייחס למשפט המדינה. יש כמובן פקטור שלישי, ופקטור שלישי הוא הפקטור של יש נורמות, יש ערכים מסוימים שבאמצעותם צריך להתייחס לדיינים זרים או לכאלה שדנים לפי הדין הזר, וזה מגיע כמובן לכל הסוגיה של ערכאות של גויים. אז יש את המכות שמופיעות, המכות שמופיעות בספרות חז"ל, ומקועים כאן לפניכם, כן, יש, אני רק אומר את זה ממש בקצרה, אבל יש הנמקה אחת שהיא הנמקה של מקצועיות שאפשר להתווכח עליה. כלומר, ההנמקה של מקצועיות היא בעצם נאמרה בעיקר לדיינים שהם הדיוטות. כן, המקור שלה הוא כבר מופיע במחילת הדרשב"י, החוברת בעמוד 105. דבר במחילת הדרשב"י, יש דרשה מאוד מעניינת, מבחינה לשונית של אשר טסים לפניהם, אלא המשפטים אשר טסים לפניהם, לא לפניהם לא מתפרש בתור מילת יחס, אלא במובן של נושא עקיף, כלומר, אשר טסים לפנים שלהם. ומי זה הפנים? הפנים זה שם חז"לי לאלה שיושבים פנימה, לאלה שיושבים קדימה, כלומר לחשובים שבהם. לכן את המשפטים צריכים לשים רק לפנים שבהם, מלמד שהם שונים בדיני ממונות לעם הארץ. וזה מתפתח, כן, בדרשת רב שמעון בר יוחאי, שהופיעה בירושלים בעבודה זרה. כן, מה הסימה, האוצר הטמון, או הפנימה, לפי גרסה אחרת, שאינה נגלית בכל בריאה, לכל בריאה, כך אין רשות לשקע בדברי תורה, אלא לפני בני אדם כשרים. ואני חושב שזה המקור לדרשה הידועה של לפניהם ולא לפני הדיוטות, אבל גם לפניהם ולא לפני גויים. זאת אומרת, אותה דרשה של רבי טרפון, שבעצם אומרת שדין צריך להתבצע בצורה יסודית, בצורה רצינית, היינו לפי דין תורה, ורק על ידי מי שיודעים לדון דין תורה. אחרים הם לא פנים שבהם, הם לא ראויים בכלל לדון, ומבחינה הזאת רואים את הגויים כהדיוטות. יש דרן מפורסם בסנהדרין שכמובן מנסה לפרק את השוויון הזה. מה? הבעיה לא במוסד אלא בדין. כן. אתה מניח גם שבדרשה של רבי טרפון, אז לפני ולא לפני הדיוטות, זה חלק מהדרשה, זה לא איזושהי אינטרפולציה מוכרת. נכון. אבל זה אפשרות, אני מעלה את זה כאפשרות, אני מודע לזה שהר"ן דוחה את האפשרות הזאת. רשב"י לא מדבר על משפט, הוא מדבר על... נכון, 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 נכון. אבל הוא מדבר על דרשה של לפניהם לפנים שבהם. ואני אבל זה דרשה אחרת. הדרשה של לפניהם ולא לפני הדיוטות, לדעתי, היא אותה דרשה. זה הדרשה של לפני ולא לפני הדיוטות. עכשיו מדברים על משפט. מה? ואתה יודע שבמחילתא, לא הבאת את המחילתא בשם רבי אלעזר בן עזריה, שדורש אשר טסים לפניהם, ושם יש רק ערכאות של גויים ואין הדיוטות. בסדר. לא, אז לכן זה לא נראה חלק. בסדר, אני אומר עוד פעם, אני מציע כאן הצעה. אני מודע לזה שכבר הר"ן צעק ויצא כנגדה. מה? רמב"ן. גם הרמב"ן על התורה, נכון? גם הרמב"ן על התורה, הר"ן בתחילת סנהדרין בצורה יותר מפורשת, מפורטת. אז אתה מבין מאוד את ההלכה. בואו, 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 זה לא, זה לא עיקר הדברים, בסדר? אני מציע את זה כהצעה, תרצו, תאכלו, לא תרצו, לא תאכלו. אבל באמת שני הטיעונים היותר דומיננטיים זה הטיעון הזה שהוא הטיעון הדתי, זאת אומרת שהתפיסה היא ששיפוט באיזשהו אופן קשור גם להיבטים דתיים. כן, יש פה גם מובאה בהקשר הזה מגרת שאול הראשונה אל הקורינטים. כן, האם אתם מעלים בדעתכם, כן, הקדושים צריכים לשפוט את העולם. ולא יכול להיות שמי שישפוט את העולם זה הלא מאמינים או הרשעים וכן הלאה. כלומר, המשפט נתפס בתור עניין שהוא עניין דתי, ולכן בעצם אם אתה פונה לגויים שיעשו את המשפט, אתה באיזשהו מקום מזדהה גם עם ההיבט הדתי שלהם, וזה העניין המפורסם, שכאילו עובד עבודה זרה וכולי, מה שמופיע במדרש תנאים. במדרש תנאים בהמשך, מה שמופיע בעמוד 106, אז יש לכאורה הליכה לכיוון אחר, שהמוקד הוא לא במוסד ובזיהוי הדתי שלו,
אלא המוקד הוא דווקא בדין. כלומר שדין הגויים הוא אחד, שיש חולה מסוג אחד ויש חולה מסוג אחר, והדין של הגויים לא מתאים לנו וכן הלאה. הדין שלנו לא מתאים להם, ולכן אנחנו צריכים להידון לפי דינינו ולא לפי דיניהם. מכל מקום, זה הדברים הידועים שמופיעים בספרות חז"ל. כשעוברים לספרות הראשונים, אז פה אפשר, אני חושב, לראות הנמקות אחרות. יש את ההנמקה הידועה שהרשב"א מדבר עליה, שהיא מופיעה בעמוד 106, ב-1-5. כן, הרשב"א מדבר על זה שאם פונים לערכאות של גויים, אז ללמוד מזה, ללך בדרכי הגויים ומשפטיהם, חז וחלילה, לעם קדוש לנהוג ככה, מפיל חומות התורה, עוקר כל דיני התורה השלמה, ואז כן, מה לנו לספרי הקודש המקודשים, שחיברו לנו רבי, ואחריו רבינה, וכולי, אשר ילמדו את בני דיני הגויים, חלילה, לא תהיה כזאת בישראל, שמא תחגוג התורה עליה שק. זאת אומרת, צריך לפתח את דין התורה, אם אנחנו נדיין לפי דיניהם, אז אנחנו זונחים את דין התורה, וכך איך בעצם תלמד התורה, איך תפתח דין התורה. הטיעון של הרשב"א. כמו שצריך להגיד שהוא דיבר שם על הדון בבית דין יהודי לפי חוקי הגויים, בפשטות. נכון. בסדר. אבל הוא ראה את זה כערכות. כן. ההנמקה הזאת היא הנמקה שעומדת גם לעצמה. אבל יצחק, אתה קורא פה משהו לתוך הרשב"א, אתה אומר איך להתפתח התורה, זה לא משהו לדבר. הוא אני חושב שהוא מדבר פה על איזשהו ערך אימננטי לעצם הדין של התורה. זאת אומרת? יש חשיבות לדון לפי דין תורה, יש משהו מהותי. בעולם. מה, אונתולוגית כאילו? מה? לא אונתולוגית, אבל יש ערך לדון על פי דין תורה, זה לא משנה איך התורה תתפתח. זה שאלה נפרדת. אבל בכל הכבוד, השאלה הזאת... מה ההבדל בין שהתורה תלמד ומה? תוכניחת. אבל לא תתפתח. טוב, נראה לי בסדר. אחרי זה בעדפה עקרונית של הדין הזר. זה לא אינסטרומנטלי, שאנחנו זקוקים להשתמש בתורה. לא, כן, כן, כן. זה אגב, זה אחת התשובות הכי מצוטטות של הרשב"א, כל דיון... אם אתה רואה, איך יכולתי שלא לצטט? אבל היא לא עוסקת בערכאות של גויים. התשובה הזאת עוסקת בזה שבית דין של ישראל יאמץ את הדין הזר. אמרתי שיש פה גם באמת פונדסים מסוים מתורת ספרד לתורת אשכנז, כי ברישא, אמרתי את זה קודם כשישבנו, כתוב פה ברשב"א, ואפילו ששניהם רוצים לכך, הרי זה אסור. כלומר, ואילו בתקנת רבנו תם באשכנז, מפורש שאפילו ששניהם, אם שניהם רוצים, אפשר ללכת לערכאות. כלומר, דווקא העניין הזה, זה מופיע ככה. יש פה עד. למה שהיה קיים באשכנז, ששם היה רצון לעקוף את האיסור של הערכאות עם שניים רוצים, מה שלא נמצא ב... אני חושב שזה קשור לנקודה שתכף אני אדבר עליה, שוב על היחס בין אשכנז וספרד, באופן שבו מבחינת מערכות היחסים תופסים. תכף נעיר על זה ישירה. באשכנז אפשר לזהות גם באיזשהו רציונל אחר, שזה רציונל שגם היום בכל מיני תשובות חרדיות, בעיקר בחו"ל. המשני הלכות, השתמש בזה הרבה פעמים, מויסר, כן? זאת אומרת, אם אתה הולך לערכאות של גויים, אתה מויסר. אז זה אפשר לראות בתשובת רבינו גרשום, שמופיע בעמוד 107, ובאותה תקנת רבינו תם, אם זו תקנת רבינו תם הידועה, שיש בה כמה וכמה סעיפים, אבל אפשר לראות מהסך הכל, המכנה המשותף של הסעיפים האלה הוא, כן, גזרנו והחרמנו על כל איש ואישה שיביא את חברו בני גויים, גזרנו ונדינו שלא יאיים על שבעה טובי העיר, גזרנו שלא יהיה אדם רשאי לטעון שררה על חברו על ידי שר ושופט. זהו, אתה לא ציטטת את ההמשך, אבל אם שניהם יתרצו... כן, נכון, בסדר, שנייה, אוקיי. זה הנגזרת של זה. זה בדיוק, נכון, זה הנגזרת של זה. שנייה, אני אגיע לזה, זה המשך איפה? אבל בכל אופן, הרציונל הזה זה רציונל די חדש, זאת אומרת, בספרות חדש אנחנו לא מוצאים כמותו, והרציונל הזה שבעצם אומר ש... מבחינת מערכות היחסים, יש לנו מערכות יחסים לעומתיות עם השלטונות, ולכן מבחינתנו ללכת לבתי משפט זה באיזשהו מקום, במקום לסגור דברים בתוך הקהילה, באיזשהו מקום זה סוג של למסור את הנתבע בידי השלטונות.
זה בעצם הבעיה העיקרית שיש בללכת איתו לבית משפט. לכן באמת, הרציונל שמתפתח, באשכנז, על הרקע הזה אני חושב, הוא הרציונל של ההסכמה הוא רציונל מאוד חזק, שמתפתח באשכנז בכל מיני כיוונים, בין בכיוון שאתה מצביע עליו, מצד רבנו תם, בין הדברים האחרים של האור זרוע שמובאים כאן, ועוד כהנה, נכון? כלומר, התפיסה הזאת אומרת שאם באמת מדובר במצב שבו אדם נוטל את חברו בכוח והולך איתו לבתי המשפט, אז הוא מוסר אותו. אבל אם הם הולכים בהסכמה, האלמנט הזה של המויסר הוא אלמנט שנחלש, אולי אפילו מתפוגג. יש הבדל בין אור זרוע לרבן אדם כמה ש... יש הבדלים, אמרתי, שאם זה אור זרוע, הוא זמן שונה. אור זרוע אומר שהם עוברים על איסור, אבל... הוא אומר בדיעבד, אבל אמרתי, בסדר. אמרתי שאם זה אור זרוע, אם זה רבן אדם, הוא לכם לפי דרכו, לא זהיתי ביניהם. בכל אופן, זה רציונל מסוג אחר. אני חושב שגם הרציונלים האלה של הרשב"א מצד אחד ושל של רבנו תם או אחרים באשכנז מצד שני, אם זה רבנו גרשום או לא, הם גם כן קשורים אולי לעניין של מערכות היחסים. זאת אומרת, במקום שבו מערכת היחסים היא לעומתית, אז מדגישים יותר את האלמנט הזה של המסירה, ולכן גם הסייג ואת התאמה זה הסייג של ההסכמה, הסייג המרכזי. ובמערכת שבה דווקא יש אוטונומיה רחבה, אז השיקול הוא יותר שיקול של יריבות. זאת אומרת, לא של עוינות, אלא של יריבות. יש לנו את בתי המשפט שלנו, יש לנו אוטונומיה רחבה, אנחנו יכולים לעשות את הדברים האלה על ידי יהודים, אולי אפילו בקרוב לדין תורה. מה פתאום אם כך שנלך לבתי המשפט שלהם? לא בגלל שאתה מוסר, לא בגלל יחסים לעומתיים כאלה, אלא בגלל שיש לנו יריבות. בתורה יש יריבות עם הדין הזר, ואנחנו מעדיפים את דין התורה. אז אם כן, זה המפגש אולי שבו הנורמות פוגשות את מערכות היחסים. יש עוד מפגש שצריך לדבר עליו, שזה המפגש שבין הנורמות לבין ה... אני חוזר חזרה למרכיב הראשון, הפקטור הראשון של הכוח או המסוגלות, או מה משפט הקהילה, מה המאפיינים שלו, מהו משפט חזק או משפט חלש. אז פה באמת אפשר לראות שיש סייגים שונים שבאמצעותם התירו את את ההתדיינות בערכאות של גויים. אז מצד אחד אנחנו רואים שיש את ההיתר הזה שמתפתח, מתחיל בגאונים, אצל הפלטו, ומתפתח אחר כך בספרד, אבל רק בספרד. שזה כן, שימוש לקחת בעצם איזה מין משפט שמופיע שם בפרק החובל בהקשרים מליציים, כן, אם אתה קורא לחבר, כן, קרית לחברך ולא ענך, רם איגוד הרבה ושדי ילווה, כן, זאת אומרת, אם אתה מרגיש סירוב מצד אחר לענות לך, אז אתה יכול למוטט עליו את סכר הסואם. אז השימוש בזה, כן, גאונים, רב פלטוי לקח את זה למקום של אם אתה מזמין מישהו לדין תורה והוא מסרב להתדיין לפניך, אז מותר לך ללכת ולהתדיין בערכאות של גויים. אז יש כאלה שתראו את זה בדין מציל מידם וכן הלאה, אבל אני חושב שהביסוס המרכזי זה על המשפט הזה שכאמור אין לו שום קשר להתדיינות ובוודאי לא לערכאות של גויים. הוא יושב כנראה על העניין הזה שבתקופת הגאונים, כן, מה שלמשל הבאתי כאן בעמוד 107, כן, אותו ציטוט של רוב בני עמנו קשים מלהוציא גזלה מתחת ידם, כי אם בכוח עוד כבוד מלכותו, כי זו האומה הנביאים לא יכלו לכובשם, אולי עוד מלכות לא היינו מוציאים גזלות מתחת הגזלנים לעולם. כלומר שבאמת יש קושי גדול בהרבה מקרים לקיים הידיינויות, ולכן אין ברירה, אז חייבים ללכת לערכאות של גויים, אתה קורא לחברך והוא לא עונה לך. אז זאת באמת גישה אחת שאפשר לראות כשאין כוח, בית המשפט הקהילתי מכיר בזה שכוחו הוא באמת מוגבל, אז כשהוא חלש וכוחו הוא מוגבל, אז הוא מוכן להוציא את הדברים החוצה. כן, התשובת הראש המפורסמת בעניין הזה, שגם כן שעטו בשטר בין בדיני ישראל ובין בדיני אומות העולם, כלומר כשיש תניית שיפוט שבעצם מאפשרת לצדדים גם להתדיין בערכאות של גויים, אז כותב הרשב"א, הראש, כדי שלא, יש לפרשו כדי שלא לעקור דברי תורה, שהכוונה היא בנסיבות כאלה של אתה קורא לחברך והוא לא עונה לך, זאת אומרת, תניית שיפוט מאוד נפוצה. רק הרשב"א, הראש, טורח להראות ש
צריך את תנאי השיפוט לפרש באופן הזה. כלומר, שבאמת כשאין לנו כוח, אז אנחנו נאפשר התדיינות בבית משפט אחר. וכאמור, יש באמת את המפגש האחר, שזה המפגש הזה של המנהג, של ההסכמה וכדומה. טוב, לא, לא נאריך בדברים האלה, כי רצו בעיקר שנדבר על מדינת ישראל. אז כשזה מגיע למדינת ישראל, אז אם לוקחים בחשבון במדינת ישראל את הפקטורים האלה שדיברת עליהם, כלומר, יש משפט קהילה, השאלה היא מה המאפיינים שלו ומה הכוחות שלו והמגבלות שלו, מה המערכות היחסים שיש בין הקהילה לבין המדינה, ומה הנורמות שעל פיהן אנחנו בסופו של דבר מחליטים אם זה ראוי או לא ראוי להתדיין לפני ערכאות של גויים. אז כשלוקחים את שלושת הפקטורים האלה בחשבון לעניינה של מדינת ישראל, אז כשמדברים על המשפט הקהילתי, אם המייצגים של המשפט הקהילתי בהקשר הזה זה בתי הדין הרבניים, לפחות במצבם מזה 70 שנה, אני חושב שזה עדיין ברור שהם בתי משפט קהילתיים חלשים, הם לא בתי משפט קהילתיים חזקים, זאת אומרת, יש להם אוטונומיה, אבל לתחומים מאוד מאוד מוגבלים. המשפט הוא בכל אופן משפט מאוד מאוד מוגבל, אין שום גם ניסיון, הניסיונות להרחבה הם ניסיונות מאוד מוגבלים, אבל משפט הקהילה הוא משפט חלש, שוב, אם המייצגים שלו הם בתי הדין הרבניים, לרבות בתי הדין לדיני ממונות. אז זה מבחינת הפקטור הזה של מהו המשפט הקהילתי. מבחינת מערכות היחסים, מערכות היחסים עם השלטונות, שוב, אני לא חושב שאנחנו נמצאים במקום של... יצחק, שאתה אומר חלש, אתה מתכוון לכוח הקביעה או לנורמות עצמן? אני מתכוון גם ליכולות להכיל את הדין, גם מבחינת הסמכויות, וגם מבחינת האפשרות להפעיל את ההלכה בצורה שהיא תתאים למציאות. לא, אבל אם נגיד יש משפט קהילה שאומר שאפשר לדון שלא לפי דין תורה, אז לדון שלא לפי דין תורה. אם זה מה שעושה בענייני ממון, אז יש לו חלק מאוד רחב מהפעילות. אם באמת זה מה שהוא עושה, בענייני ממונות. בענייני ממון הם נעזור, בכל זאת נפתח משמעותי. הוא גם מכיל שם מה שדיברנו אתמול. אני, עם כל הכבוד, אני יודע שזה תחום העיסוק שלך, אבל אני לא חושב שזה משמעותי מאוד. אבל מבחינת ההיקף הרחב, אני חושב שזה, אם אני מסתכל על זה במונחים, אני משווה את זה לספרה. שכן, זה, כמו שבר קורא לזה, זה המדינה שלפני המדינה. אז בוא נגיד, במובנים רבים, בהקשרים של משפט הקהילה, זה עדיין לא המדינה שלפני המדינה. המדינה עוד לא הגיעה. ושם. מבחינת מערכות היחסים, שוב, מערכות היחסים על פניהם הם מערכות יחסים שהן ודאי לא קרובות למה שקורה באשכנז. זה נכון שיש מערכות יחסים מתוחות בין בתי הדין הרבניים לבין בתי המשפט, או נגיד בין הציבור הדתי, לפחות בחלקו לבין בתי המשפט, אבל אני לא חושב שזה עומד במבחן מערכות היחסים העוינות שעליהן מדובר בספרות השו"ת של ימי הביניים. הנורמות. לגבי הנורמות אפשר לראות שיש העצמה של בעצם זה לקחת, אני חושב, לקחת את תשובת הרשב"א ובאיזשהו מקום להעצים אותה על רקע הנסיבות הלאומיות. מה שעושים, כן, מה שקראתם בין חזוני, זה אולי מופיע באמת בצורה מינורית יותר, אבל בין בדברי הרב הרצוג והרב פרנק וכן הלאה, הרב אריאל, שמדברים על זה שהנה הגענו סוף סוף למדינה יהודית, יש לנו מדינה משלנו, יש השפה העברית וכו', יכול להיות שהמשפט הנוהג לא יהיה המשפט העברי וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, ברור על פי זה שבאיסור חמור צריך, כן, האיסור בערכאות של גויים הוא הרבה יותר חמור, כאשר לא כולם, לא כל הדברים האלה עומדים מאחורי זה, אבל חלקם, האיסור של ערכאות של גויים הוא יותר חמור כאשר מדובר בתנאי מדינת ישראל. עכשיו, אם אני מנסה לקבץ את הפקטורים השונים על רקע הטענות האלה, הרטוריקה הזאת, אני חושב שיש פער גדול מאוד. כלומר, אם הרשב"א טוען את דבריו על רקע של בתי משפט קהילתיים חזקים, כלומר שבית המשפט הקהילתי הוא חזק, יש לו מה להציע, אז הוא יכול לעמוד מול משפט המדינה ולהגיד מה אתם הולכים אצלם, תבואו אצלנו, אני יכול לתת לכם את הפתרונות,
תבואו אליי, טוב, לא מתווכח על שלם, וכך לפתח את דין התורה, או כך לפחות לקיים את דין התורה. אבל זאת טענה, כאשר באמת בית המשפט הקהילתי הוא בית משפט חזק. כאשר הוא בית משפט חלש, לבוא ולטעון ב-10 שנים הראשונות של קום המדינה אולי אפשר לקבל טיעון כזה, אבל כש-70 שנה כמעט שום דבר לא זז, אז אני לא כל כך מבין איך על רקע של בתי משפט קהילתיים חלשים אפשר לטעון את כל הטענות הרטוריות האלה, שבעצם אנחנו יכולים לעשות את העבודה, מה פתאום אתם הולכים לבתי משפט, בואו נפתח את דין התורה וכולי. אני מוצא שיש פה איזושהי תחישות גם על רקע מערכות היחסים וגם על רקע הכוח, או יותר נכון, היעדר הכוח של בתי הדין הרבניים. אז אהבו לנו בתי משפט קהילתיים, ואז יהיה על מה לדבר בכנס ה-20 של צובה, אם נדבר על זה עוד פעם.